בלגן בלאב איילנד USA אחרי שיהודי נשק פלסטינית. אז מה היה? יש אחד קוראים לו אילן ביבס ואחת שקוראים אותה עודה מוסטפא, שטוענת שהיא אמריקאית ממוצא פלסטיני, שזה מומצא, טוב שלא אמרה מארץ עוץ או מאטלנטיס או מעמק המומינים. מצחיק שכל אלה שההורים שלהם ברחו מרצועת גזה כי כמעט שחטו אותם כמו איזה בהר הבית בפסח, היום מתגאים שהם הגיעו משם רק כי זה נהיה טרנדי. זה כמו שמישהי תברח מבן זוג שפיצץ אותה מכות, אבל אז תפרסם בסטורי תמונות שלהם מלרנקה ותכתוב הכל מזכיר לי אותך אביתר, כי היא שמעה שהוא גירד 50,000 בחישגד קזינו. הגברת הזאת צריכה להגיד תודה להורים שלה על זה שיכולה לקפץ עם ביקיני וצמות כמו מוסטפא בת הערים בתוכנית ריאליטי באמריקה, ולא לשבת בבית ברפיח אחרי שבעלה כיסה אותה כמו רכב אספנות. אבל לפחות היא מנצלת את ההזדמנות בלגור במדינה מערבית מתפתחת וליברלית שנותנת לאישה מעמד שווה, כמו אופציה לחליה גבר לבן יהודי עם טלטלים ואז מיד אחרי זה לקפוץ על גבר שחור עם זקן. בקוראן היו קוראים לזה חרם. מזל שבאי האהבה אין סמכות למועצת השורה. וואלה, אבא שלה צופה בתוכנית ולא יודע מה לעשות קודם, לארוז טרולי ולהימלט כי הוא משת"פ ישראלי שהמיקום שלו נחשף עכשיו, או לסקול אותה על כבוד המשפחה בגלל הפריצות בטלוויזיה. ווין ווין. בקיצור, אילן ביבס כבש את מוסטפא והם החליפו נוזלים, ואז התחיל דיבור רציני על זה שהוא לוחם צה"ל לשעבר. מי ישמע איזה דיבור על זה? כולה יהודי נשק בפה ערבייה? זה כלום לעומת האנלי שנתנו בסינואר. כנראה שכחו. אבל מה מסתבר בסוף? הוא יהודי קנדי, לא היה חייל ורק הצטלם עם אחד כשהוא בא לבקר בארץ הקודש. אני אומר לכם, יהודים מהתפוצות אוהבים להצטלם עם חיילי צה"ל כמו שהארסים אוהבים לדפוק תמונה ליד מרצדס לא שלהם. שופוני. בקיצור, צופה בתוכנית התחילה להפיץ בטיקטוק שמועות שאילן שירת בצבא ההגנה לישראל. אם היא ידעה את זה עליו, היא מעולם לא הייתה עושה את זה. תומכי חינם פלסטין בעולם זה הדבר הכי עלוב שיש. אם היא הייתה יודעת, היא לא הייתה עושה את זה. זאת נראה לכם אכפת לה ממשהו? אתם חושבים היא קרובה לערביות שבה? זאת נולדה באמריקה. יום אחד אמא שלה הביאה לה חומוס, היא טעמה, חשבה זה מיונז מקולקל. יום אחד היא הדליקה גחל ושמה במקום טבק מרווה בנרגילה כי היא חשבה שזה מפיץ ריח עתיק. היא הרסה את הדרבוקה של אבא שלה כי היא שפכה לבפנים מים ושמה פרחים כי היא חשבה שזה עציץ דקורטיבי. נראה לכם אכפת לה באמת מהסכסוך במזרח התיכון? היא יושבת כל יום בסטארבקס, שותה לאטה, אוכלת המבורגר עם גדי בחלב אמו וחנזיר. שם כסף שגם אם הוא היה מראה לה את החוגר שלו, היא עדיין הייתה רוצה לשבת לו על המטול ולשפשף לו את הדיסקית. עוד כתוב שחלק מהמגיבים הזדעזעו מהגילוי. עם זאת, אחרים העבירו לגולשת הזאת שאילן מעולם לא שירת בצה"ל. אבל גם זה לא שכנע את המגיבים הפרו-בלסטינים. הם אומרים שזה לא משנה כי הוא פרו-ישראלי, כי הוא עוקב אחרי עמודים פרו-ישראלי. תראו מה זה, פעם כדי להסתיר שאתה יהודי כשאתה בחול, היית צריך להסתיר את השרשרת מגן דוד, לא לדבר עברית, ובתקופת הקורונה עוד היה יותר נוח. היה מסכה על הפנים, אז גם לא ראו את האף. אבל היום צריך לעשות אקסטרה. אם אני טס לחול השנה, אני מוריד לפני הטיסה את העוקב שלי מגיא הוחמן, יוסף חדד וטלי גוטליב, ועושה פולו לקניה ווסט, בצלם ואדולף פאקינג היטלר, כדי שיהיה אמין עד הסוף. מדהים אותי שבזמן שאנחנו מתעסקים פה במלחמות, והאם להעביר שטחים או לא להעביר שטחים, יהודים וערבים בצד השני של העולם מתעסקים בלהעביר הרפס וזיבה. כיאה. אני רק אגיד לכם שאת הכתבה הזאת אני הבאתי מאתר חדשות, כי אני לא צופה בחרא הזה שנקרא לאב איילנד USA, וגם לא לאב איילנד ישראל, וגם לא לאב איילנד של עמק הטלטאביס. עכשיו תגידו לי, אז במה אתה צופה? הכל זבל בטלוויזיה. יש רק הפח הגדול ותוכנית חדשה שנקראת כלוב הזהב, ששם צביקה הדר עושה טריוויה לאנשים ואז הם נכנסים לאיזה מקום שנקרא כלוב הזהב, ומשם הם מנסים להוציא פרסים סופר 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 שווים כמו מיקסר או סט סירים מסריח לאינדוקציה ואת הכבוד העצמי שלהם, ובסוף הם יוצאים בידיים ריקות מינוס 75 שקלים עבור חנייה בחניון. חרה של קונספט וחרה של ליהוק. הביאו לנו את עדן פינס כדי לפלפל את העניינים, אבל ג'וני אח שלי, מה זה שווה אם הביאו לה סטייליסטית גרועה? וואלה, היא לבושה שם יותר מבובת ראווה בחנות לנשים חרדיות בבני ברק. אז למה הביאו עדן פינס? היו מביאים כבר את אסי עזר ועוטפים אותו בפעת טלטלים. אמן לזה. אני אגיד לכם עוד דבר, אתם צודקים אחושר, אבל לי יש מלא דברים לראות כמו סרטים חדשים וסדרות חדשות ואנימה מכל העולם שלכם. כל זה חסום ולא ניתן לצפייה בנטפליקס ובאמזון ובדיסני. איך? או עם הספונסר שלי סייברגוסט VPN. חכו רגע, כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לסייברגוסט, שנו לוקיישן למדינה אחרת ותקבלו את כל התכנים שלא נותנים לכם וחוסמים לנו בארץ. בכל זאת סקרנים ורוצים להציץ בלאב איילנד USA ולראות התבוללות של יהודי פר אקסלנס?
או שתרצו לראות התבוללות באתרים אחרים שהשתיקה יפה להם? תתביישו לכם! אני יכול להבין אתכם מאוד. תגלשו דרך ה-VPN של סייברגוסט ותקבלו גלישה בטוחה יותר שלא משאירה עקבות כמו גלישה בסתר, רק פי 800 יותר אמין ואנונימי שאשכרה עובד. רוצים לקנות עציץ חדש לבית אבל הדרבוקות בארץ יקרות? אפשר אונליין ובזול יותר. רק תשנו לוקיישן ותמצאו אחת במחיר נמוך. 100 מדינות לבחירה. אין בלסטין אבל, אז תוכלו לבדוק ולהשוות מחירים לבד. סייברגוסט הוא VPN סופר אמין ויש לו 38 מיליון משתמשים וממליצים עליו באתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. רק 8 שקלים בחודש ואתם מחוברים לכל התענוג הזה. לא תרצו, תחזירו, יש 45 ימים לבחון את המוצר. השארתי לכם לינק בתיאור של הסרטון, תשתמשו בו. אם הגעתם עד לפה, שפו, מכבד אתכם פלוס פלוס פלוס. אם אהבתם את התוכן ואתם רוצים להמשיך לקבל ממני חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל, כמו שראינו פה היום, תעשו סאבסקרייב לערוץ, לייק כדי שהאלגוריתם יבין שאהבתם את התוכן, ותגיבו לי פה למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו פה היום, או גם את הסמיילי האחרון שהשתמשתם בו, גם זה בסדר.